מה הקשר בין אמבטיית קרח, סאונה, אימון עצים וצום לסירוגין? אם אמרתם הורמזיס, צדקתם. הורמזיס היא תופעה ביולוגית שבה חשיפה מבוקרת לגירוי מלחיץ מובילה דווקא לתגובה מחזקת ומאזנת. ברמות גבוהות זה עלול להזיק, אבל במינון המדויק הגוף מפעיל מנגנוני תיקון, הסתגלות והתחדשות. אפשר לקרוא לזה סטרס חכם. הדוגמה הקלאסית היא פעילות גופנית. היא יוצרת הקה לשריר בזמן האמת, אבל בונה אותו לאחר מכן. אפילו עצירות נשימה כמו בפרניאמה מלמדות את התאים שאפשר לשרוד עם פחות חמצן, ולשאוב אותו ישירות מהאדם, גם בלי תלות בהמוגלובין. אז מה התועלת שקורית בתאים? שיפור בתיקון ה-DNA, ריבוי מיטוכונדריות שזה אומר יותר אנרגיה לגוף, ניקוי רדיקלים חופשיים, התאוששות מהירה יותר וייצור נוגדי חמצון פנימיים כמו סוד 2. אז נכון, ברגע האמת הנשימה נעתקת כשנכנסים למים, אבל תזכרו שהכל בראש. להיכנס, פשוט להיכנס. כאן זה רק יאללה כוס. זהו. להיכנס ולהוציא. להיכנס. פשוט להיכנס.